אבי ואביגיל היקרים, היה לנו ערב משגע, הרבה מאוד בזכותכם ובזכות הצוות המעולה שלכם. מצוין, האוכל היה ממש טעים, כל האורחים שיבחו את האוכל ממש נהנו. כן, המלצרים גם כן היו ממש מעולים, כל דבר שרצינו עשו ובאו לקראתנו, והמון תודה לך אבי. תודה רבה אבי, היה מקסים. סיימנו עכשיו בר מצווה כיפית ומשמחת עם הקייטרינג של אבי, שנקרא נובה קייטרינג. היה לנו אירוע מדהים, האורחים גושניר ניגשו אליי לשאול מאיפה הקייטרינג, זה היה גם טעים וגם מוגש יפה והכל תקתק כמו מאוד, אז תודה רבה. מרגש בהשקת ספרו של בנימין נתניהו, ראש הממשלה, במרכז מורשת בגין. היה לנו כיף לפני ואחרי, חוץ מהערב המרשים שהיה תוך כדי, כי היה לנו פה אוכל טעים ובשפע בשפע, הכל, גם המתוק וגם המלוח וגם הירקות וגם הסלטים המיוחדים. בקיצור, היה טעים וטוב, ובעיניי יש חשיבות גם לדרך שבה הדברים הוגשו ולעיצוב הנורא יפה, אז פשוט כיף. גם אנחנו אוכלים אמנם בפה, אבל גם הרבה דרך העיניים. אז בתיאבון לכולם.